אתם מאזינים לגלי צהל, שידורי צבא הגנה לישראל. דובר צהל מודיע כי היום, סמוך לשעה 2 בצהריים, פתחו הכוחות המצריים והסוריים בהתקפה בסיני וברמת הגולן, וכוחותינו פועלים נגד התוקפים. כתבינו מסרים כי בשל פעולות של מטוסים סוריים בגזרת רמת הגולן, נשמעות ברחבי הארץ ספירות עולות ויורדות, אליהן ספירות אמת. כמות גדולה של כוחות בתנועה על כיווני